היי בלוג, היום אנחנו עושים... נו, מה את אומרת? אפנדצית. מה אתה אומר? אני מנסה לקרוא מה רשום על המגן מאחורה, K, דאבל Y. מה היה K? מה היה פאקינג K? עוד לא הלחשת אותי. סליחה. אמרתי לו, רגע, מה לא אתה גנוב? לא שמת עליי. רגע, מה אתה עושה? פניצילין יש לך? שמת אותו? כן, לא. מה אתה עושה עכשיו? מה, עכשיו זקוף? סליחה. אתה עושה לו עגיל? רגע, אור, תקשיב שנייה. תביא לה כדור. איזה כדור? כדורגל. כדור לחץ. כדורגל. תחש. כן, הוא ארוך, הוא... מה זה תחש? הוא... אין לו דגל. וואי, הכי לא כואב בארץ. העובדים פה? יואו, אומייגאד, ג'ון בוי בכבודו ובעצמו עושה לך עגיל. חבר'ה, כל מי שמגיע... וואו. זה ממש כאב. באמת? וואו. את לא מבינה אפילו כמה. רגע. אומייגאד, יש לי טרגוס! עדיין אין. אה. רגע, מה שהוא עושה עובד. יואו! תראה לנו אותך. זה ג'ון בוי מחזיק לי את הטלפון. וואו! אני מבינה את זה, אלוהים. זה ב... באמא לא זה איפה שהארון תקשור. תראו את האוזן שלי. את האוזן שלי היא קצת... אור יודע לחורר. את צריכה לעשות ביד גם. תראה סטייל. טוב, יצא שעשיתי עוד אחד, כי אור פשוט גרם לי לעשות את זה עוד פעם. וסבבה. אנחנו בפור! אוכלים. גם את שפור! חוררנו בערך כל דבר אפשרי, חרדנו על הגוף, מה לא עשינו, אבל היה מושלם. האמת שהתאהבתי, כאילו אני התאהבתי.